אז קודם כל, עד שאני אעלה את המצגת, אני גם אגיד תודות למכון חרוב על השותפות, ובאמת, באמת, במיוחד לפולה ולאיילת על העבודה הצמודה שמאפשרת לנו היום להביא את האג'נדה שלנו. אז קוראים לי גיא, אני קרימינולוג ופסיכותרפיסט ועוסק כעשור בתחום של פגיעות מיניות, בכלל מיניות על הרצף. היום אני עושה בעיקר שני דברים עיקריים, אני המדריך המקצועי של מרכז אפיק בדרום הארץ לאבחון וטיפול בילדים ובני נוער עם התנהגויות מיניות לא מותאמות ופוגעניות, ושותף להקמת מיזם שאנחנו קוראים לו צוות שיחה, שהוקם לפני שנה, והיום באמת זה יום הולדת שנה שלנו, יחד עם לימור שתרצה אחריי וגל שכאן מצלמת. זהו. אני כן אגיד הקדמה, אנחנו עוסקים בנושא לא פשוט, אשר אמר שלא להגיד הנאה או משהו כזה. אם הייתי מרצה עכשיו על הטייפון בפיליפינים, זה משהו שאנחנו יכולים לדבר עליו מאיזשהו מרחק, אבל מיניות זה משהו שאי אפשר לדבר ממרחק. לכולנו יש סל של חוויות מיניות, טובות יותר, טובות פחות, וכל שיח על מיניות מפגיש אותנו עם מקומות. וגם היום הזה יפגיש אותנו, אני מניח, עם מקומות לא פשוטים, אולי שלנו, אולי של ילדים שאנחנו עובדים איתם, אולי של הילדים שלנו. אנחנו מראש מתנצלים, אנחנו עוסקים בפורנוגרפיה, אנחנו, יהיו ציטוטים, יהיו תמונות, לא פורנוגרפיות, אבל תמונות שממחישות קצת את את האווירה וכולי, ואנחנו חושבים שזה, זה חשוב מאוד, להבין את העולם שהילדים והבני נוער היום, חשופים אליהם, ואי אפשר לדבר על זה נקי וסטרילי, חייבים קצת, איך אני אגיד, לשחות בבוץ? טוב, אז נתחיל. כשהתחלנו לעבוד על היום הזה, פולה אמרה לי, אתה צריך לבחור משפט אחד, להגיד אותו, ואחר כך אתה כבר מעביר 45 דקות. אז מה אני רוצה להגיד? אז קודם כל אני רוצה להגיד שתרבות המסך, תכף נגיד קצת מה זה, והעידן הווירטואלי מייצרים חשיפה מוגברת למרחבים פורנוגרפיים. אני לא אדבר בהרצאה שלי בעיקר על פורנוגרפיה עצמה, אני אדבר על מרחבים פורנוגרפיים. אני רוצה בעצם להעביר מסר שכמו שפולה אמרה, פורנוגרפיה חלחלה אלינו ונמצאת היום בהמון המון מרחבים שהם לא רק סרט פורנוגרפי במובן הקלאסי שלו. תרבות המסך, אם אני, אין לנו זמן לעשות ממש תרגיל, אבל אם אני אשאל כל אחד כמה מסכים יש במשפחה הגרעינית שלו, שמסכים זה אומר מחשבים ניידים, נייחים, אייפון, אייפוד, אייפד, טאבלטים וכולי, תעשו רגע סקירה מהירה, יש סיכוי שלהרבה פה יש לפחות 10. לפני 15 שנה היה אחד, במשפחות העשירות היה אחד בחדר של ההורים, אחד בסלון. היום המסכים זה משהו שמאוד מאוד נוכח בתרבות שלנו. אני מסכים עם פולה שאי אפשר להגיד טוב, רע, טוב, רע, אלא צריך ללמוד ולהבין איך אנחנו עובדים עם זה, איך אנחנו מטווחים את זה, איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם זה. אז המסר הראשון שלי שתרבות המסך והעידן הווירטואלי מייצרים חשיפה מאוד מוגברת למרחבים פורנוגרפיים, והמסר השני שלי שהחשיפה למרחבים האלו מסכנת את ההתפתחות המינית. כמו שפולה אמרה, אמרנו לה, זה, איך זה קשור להתעללות וסיכון בילדים ונוער, שזה בעצם המנדט של מכון חרוב, אז זה קשור כי זה מסכן את ההתפתחות המינית שלהם, ואת זה אנחנו בעצם, זה המטרה של ההרצאה שלי. על מה נדבר? כדי לעשות סדר, מכיוון שאני הולך לדבר המון ומהר וזה, אז אני אגיד מה אני, איך ההרצאה מחולקת. אנחנו נגדיר את המושג התפתחות מינית ממש בכמה מילים, כי אני חושב שזה מושג שאנחנו מכירים אותו כאנשי מקצוע. אנחנו נגדיר מה זה מרחב פורנוגרפי, בעיקר דרך כל מיני דוגמאות שאני אראה, ואנחנו נדון בהשלכות של המרחב הזה על ההתפתחות המינית. אז התפתחות מינית, אפשר לדבר על זה קורס שלם, אני הולך לרוץ על זה. אני מדבר בעצם על שני צירים. ציר אחד שהוא פסיכוביולוגי, והוא בעצם ההתפתחות של המיניות מבפנים, שזה קשור בעיקר לחלקים קוגנטיביים, פיזיולוגיים, ביולוגיים, התפתחות פסיכולוגית, התפתחות של מוסר. הדברים האלה הם אוניברסליים, הדברים האלה נמשכים לאורך כל החיים, יש לזה תיאוריות שונות ורבות, אנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו.
הציר השני שאנחנו מתייחסים אליו זה ציר הסביבה או ציר החברות. אם אנחנו אומרים שהדחף המיני הוא מולד, אנחנו מבינים שההתנהגות המינית היא לא מולדת, היא נרכשת, כי היא משתנה מחברה לחברה. מה שהיה מותר פעם, מה שהיה אסור פעם, היום מותר. מה שמותר אצלנו אסור בחברה אחרת, במדינה אחרת, בחברה אחרת, בתוך המדינה שלנו. מה שאומר שהתנהגות מינית היא נרכשת. בין אם היא נורמטיבית, אני לא יודע מי מגדיר מה נורמטיבי, ובין אם היא לא נורמטיבית. בהקשר הזה עוד כמה מילים על ההבדל אולי בין מין למיניות. שוב, הציר הפסיכוביולוגי מדבר על טבעי. שוב, במרכאות, הרבה פעמים אומרים לי, מיניות זה דבר טבעי, ואני אומר, מה טבעי? איך אנחנו יודעים מה זה טבעי? אז טבעי זה בעיקר מה שקשור לעברי מין ופעולות שקשורים בפוטנציאל רבייה. ושוב, כמו שאמרתי, זה התפתחות שמבשילה גופנית, פיזיולוגית. אנחנו מדברים על זה שאלה אם כן יש איזושהי בעיה, בערך באותו גיל כל הבנים מתחילים להתפתח, בערך באותו גיל כל הבנות מתחילות להתפתח, ויש שלבים ברורים. זה טבעי. זה מין. אבל מיניות זה הרבה יותר מזה, זה הבניה חברתית. וזה הציר, הציר של החברות. המיניות זה המאפיינים הלא ביולוגיים שקשורים אלינו. זה כללי אסור, אסור מותר, דפוסי משיכה, תפקידי מגדר, מה זה גבר, מה זה אישה, מה זה פרקטיקה מינית נורמטיבית, מה זה פרקטיקה מינית לא נורמטיבית, וכו' וכו'. אני רק אתן דוגמה מעולם אחר, דווקא מעולם האוכל, כי זה תמיד עוזר לסדר את זה. הצורך שלנו במזון הוא טבעי. תרבות המזון או תרבות האוכל, זה לא טבעי. זה משהו של הבניות חברתיות. מה אוכלים ביפן, מה אוכלים בארץ, מה אוכלים אם אתה אדם דתי, מה אוכלים אם אתה אדם לא דתי, מה אוכלים אחרי מה, תרבות הריאליטי שקשורה לאוכל, התשוקה שלנו לאוכל, הכתיבה שלנו על אוכל, כל הדברים האלה זה לא הטבעי. זה ההבניות החברתיות, וזה קצת עוזר לנו להבין גם בתוך מין ומיניות את ההבדל ביניהם. שוב, אותם שני צירים, ועל השקף הזה נתעכב קצת יותר. הציר שעולה למעלה זה הציר הפסיכוביולוגי, שזה שלבי ההתפתחות המינית, והציר האופקי, זה הציר של הסביבה. אז נגיד כמה מילים על ההתפתחות המינית, אבל באמת ממש ממש בקצרה, אני לא אכנס לא לתיאוריות ולא לכולי, אלא נגיד ככה את השלבים ולמה הם חשובים לנו. אז השלב הראשון זה הבניית החושניות, ואני תמיד שואל מה אנחנו עושים כשתינוק נולד, מה בערך הדבר הראשון שאנחנו עושים, אז אנחנו מחזיקים אותו, מנשקים אותו, מחבקים אותו, מסניפים אותו, מריחים אותו. זה הבסיס למיניות הבוגרת. מה עושים אחרי זה, או מה אנחנו לפחות שואפים שיהיה במיניות בוגרת? אותו דבר, אנחנו שמים ראש על הפרטנר או על הפרטנרית, אנחנו מתקרבלים, אנחנו מריחים, אנחנו מנשקים, אנחנו מלטפים, אנחנו מסתכלים בעיניים. שם נמצא הבסיס, כבר בקשר הראשוני. אם ילד לא מקבל את המגע הזה, אנחנו יכולים לראות אחר כך בבגרות או בעיות מיניות מבחינת קרירות מינית או מגע שיהיה דווקא פולשני מדי. זה יוצר המון המון בעיות. בעצם בשלב הזה, דרך הדיאדה החושנית הורי ילד, אנחנו מבנים את הבסיס הראשון של המיניות שלנו, שזה החושניות. סליחה. השלב השני, הבניית גבולות ושליטה. שוב, לא נתעכב על איך זה קורה, כולנו גם מכירים את התיאוריות של פרויד ודומיו, אבל מה שחשוב להגיד שזה מאוד חשוב למיניות הבוגרת, כי זה מאפשר לנו יכולת לראות את האחר כנפרד עם גבולות משלו. היכולת שלי לשלוט משפיעה על היכולת שלי לשלוט בדחפים המיניים שלי, להיות הדרגתי, להתחשב בצד השני. למשל, תהליך של חיזור, אם יש עדיין כזה היום, אני שואל בחיוך, אבל תהליך של חיזור דורש איפוק, דורש יכולת לשלוט, לא לקבל את הכל בבת אחת, לא להגיע ישר לקצה הדרך, אלא ללכת בשלבים. השלב הבא, הבניית זהות מגדרית, לא צריך להגיד למה זה חשוב להתפתחות המינית שלנו ולמיניות הבוגרת. אני בודק עם מי אני מזדהה, למה אני מזדהה, מה הזהות המינית שלי, מה הנטייה המינית שלי וכו'. השלב הבא, יחסים חברתיים ומוסר, גם מאוד חשוב. דרך היחסים החברתיים אני מגדיר את עצמי בצורה יותר עמוקה, לא מה הזהות המינית שלי, אלא מי אני, מה האישיות שלי, במה אני שונה ודומה מאחרים.
מעבר, בשלב הזה יש מעבר מההורים, בעיקר אל קבוצת השווים, הפנמה של חוקים חברתיים, הפנמה יותר עמוקה של המוסר, פיתוח אמפתיה והתחשבות, שוב, דבר שמאוד משמעותי למיניות הבוגרת, אם אין לי אמפתיה, אם אין לי התחשבות, אם אין לי מוסר, המיניות שלי יכולה להיות פוגענית. גם למידה של קבלת החלטות זה בשלב הזה, זה גם מאוד חשוב. כל פעם אני עושה לצד השני. והשלב האחרון, שכמו שאתם רואים הוא בצבע אחר, ואני תכף אסביר למה, זה השלב האחרון של ההבניה של ההתפתחות המינית, וזה ההתמזגות של המין והרגש. בעצם, בשלב הזה המיניות הופכת להיות התייחסותית אל אדם אחר, אל פרטנר, ולא רק דכפית. והיא משלבת את כל השלבים הקודמים, גם חושניות, גם גבולות ושליטה, גם זהות מגדרית, וגם יחסים חברתיים ומוסר, כדי למזג בעצם את ה... את המין והרגש. אנחנו יודעים להגיד היום שאנחנו יצורים מיניים מהרגע שנולדנו עד שאנחנו מתים, אבל יש פה איזשהו בלבול שאני רוצה לחדד אותו. נכון, אנחנו יצורים מיניים מהרגע שאנחנו נולדים, אולי אפילו מלפני זה, מאיך שההורים שלנו מפנטזים עלינו. מה זה אומר שיהיה לי בן, מה זה אומר שיהיה לי בת, זה כבר מתחילה הבנייה של הזהות המגדרית שלנו. אבל כן יש הבדל בין מיניות ילדית למיניות בוגרת, והגבול עובר בדיוק איפה שסימנתי עכשיו. כשאנחנו מדברים על מיניות ילדית, אנחנו מדברים על מיניות שתהיה בעיקרה מחקר, חקירה של כל השלבים הקודמים, חקירה של הגוף שלי, חקירה של מי אני, מה אני, ואם תהיה התנהגות מינית, היא תהיה על בסיס חושי. לעומת זאת, חושי או חושני. לעומת זאת, המיניות הבוגרת היא מיניות שכבר יש בה את ההיבט האירוטי. ואני אתן דוגמה כדי להסביר את זה, שאנחנו מדברים על מה שנקרא עוננות. אז אם אנחנו רואים ילד בן 5 נוגע בעצמו, אנחנו קוראים לזה עוננות, כי אנחנו מסתכלים על זה כאנשים מבוגרים, אבל כשילד בן 5 נוגע בעצמו, זו מיניות חושית, הוא מזהה מקום שנעים לו, כמו שנעים לו להכניס אצבע על האוזן, ככה גם נעים לו לגעת בפין או בפי הטבעת או במקום אחר. כשילד בן 5 נוגע בעצמו, ההיבט האירוטי של פנטזיה מינית על פרטנר או פרטנרית, רצון להגיע לסיפוק מיני לא קיים שם, או לא אמור להיות קיים שם, לפעמים הוא קיים בגלל תכף מה שנלמד, אבל... לא אמור להיות קיים שם, למרות שמבחינה עצבית, היכולת להגיע לסיפוק מיני או לאורגזמה קיימת גם אצל ילדים בגילאים האלה, אבל זה לא מכוון לשם. זה מכוון להנאה גופנית, הנאה חושית. הרבה פעמים זה צורך בהרגעה, זה מקום שאני מגלה את הגוף שלי. החלק האירוטי מתווסף לנו בגיל ההתבגרות בשלב האחרון. זה הציר הפסיכוביולוגי, זה בעצם איך המיניות מובנית מבפנים. בעקבות כל השלבים ההתפתחותיים, הפיזיולוגיים, הביולוגיים, הקוגנטיביים והפסיכולוגיים. הציר של החברה הוא ציר נוסף שמאוד משפיע, ומה שאני בעצם רוצה להגיד בהרצאה שלי, שהוא מוריד קצת את הקו שמבדיל, והוא בעצם מתחיל לבלבל לנו בין המיניות הילדית למיניות הבוגרת. אז אם אנחנו מדברים... על ציר של השפעת הסביבה בעבר, אז ככה סתם בשביל הקוריוז או בשביל הנוסטלגיה, שמתי דברים שהיו מאפיינים את עולם הילדות, נגיד לפני שני עשורים. לא כל כך מזמן בהבנה של היסטוריה. והיום אנחנו מדברים על השפעת הסביבה, בעיקר מהתרבות של המסך ובעיקר מהתרבות הווירטואלית, שזה בעצם... כל הדברים שמופיעים כאן, שתכף אנחנו נגדיר אותם כמרחבים פורנוגרפיים, החל מתוכניות ריאליטי, יוטיוב, מספיק, אני לא יודע מי היה פוער לקלחת האחרונה לגבי הקליפ של מיילי סיירוס, אני מקווה שאני אומר את השם שלה נכון, העלתה קליפ שילדים רואים יוטיוב, ילדים בכיתה א' רואים יוטיוב, קליפ מאוד... פורנוגרפי, נגיד את זה בצורה אחרת. ואני בעצם בא ושואל או בא ואומר מה קורה שהציר הזה של החברות מייצר המון מרחבים פורנוגרפיים, איך זה משפיע על הציר ההוא שהוא כביכול אוניברסלי וכביכול... בעצם אם המיניות באה מבפנים או שכרגע היא גם מותקפת מבחוץ.
אז החלק הראשון, הגדרנו מה זה התפתחות מינית. עכשיו החלק השני, אני רוצה לסרטט איתכם את הקווי מתאר של המרחבים הפורנוגרפיים. ככה קצת על ידי דוגמאות, ואני בעצם שוב, אתם תראו, אני לא אתייחס לפורנוגרפיה עצמה, אני לא אתייחס לסרטים פורנוגרפיים, אני רוצה להתייחס דווקא לדברים יומיומיים שמייצרים את המרחב הזה, ונתחיל דווקא אולי מהגיל הכי צעיר. ברציות, מי שלא מכיר, זה השיבוט של הברבי, לא שהברבי הייתה מודל טוב לגוף נשי, אבל הברציות בעיניי הן הרבה יותר חמורות. קודם כל, הברציות הן נערות. לפי הסיפור, ככה למדתי, הן בנות 12-13, ותראו איך הן נראות, מאוד פתייניות, מאופרות בכבדות, כמובן כולן עם סמלות, כולן על עקבים, כולן עושות פוזות, שפתיים מודגשות. אוקיי, מאוד מאוד קשה. עכשיו, לא יודע למי יש או מי נחשף לילדים וילדות בגיל הזה, מאוד קשה לנתק אותם מהתרבות הזאת שנקראת התרבות הוורודה. יש על זה מאמרים היום כמה התרבות הזאת מכשילה את הבנות האלה מבחינת הערך העצמי והיכולת שלהם אחר כך לראות את עצמם כבעלות יכולות. זה דוגמה אחת. תגידו אני מגזים, תגידו אני לא מגזים, תכף נראה איך זה בונה את זה שלב אחרי שלב. דוגמה נוספת, משחקי מחשב. בכוונה יש גרשיים על המשחקים. GTA, אחד המשחקים, הבנתי שיש משחקים הרבה יותר קיצוניים. תראו את התמונות, תמונות לא פשוטות. יש פה ציטוט של בלוגר שהוא מסביר על המשחק, ותראו מה הוא אומר. כבר ב-GTA 3 יכולת להעלות את הבריאות שלך. הבריאות זה כנראה להרוויח נקודות. בעזרת זונה שנכנסה לך לרכב, הרכב היה זז קצת ואתה יוצא כמו חדש, אפילו יכול לדרוס את הכלבה כדי לקחת את הכסף שלך חזרה. זה משחק מאוד נפוץ אצל בני נוער. תחזרו לילדים או שאתם עובדים איתם לילדים שלכם, תשאלו אם אתם יודעים מה זה GTA, אני לא חושב שיש ילד שלא יודע מה זה. יש משחקים הרבה יותר קיצוניים, אני בחרתי קצת להיות עדין איתכם ב-10 בבוקר. מעריב לנוער, חשבנו שזה עיתון, וחשבנו שזה עיתון אולי חינוכי. תודה אגב ליעל שהעבירה לי את השקף הזה לפני 3 שנים. אין לי מושג מה קורה שם היום. לא נקרא את המדור, אבל זה מדור שחוזר על עצמו, ותמיד היו שם, לפחות בכמה שאני קיבלתי, היו שם מסרים מיניים. בואו נרד לשורה התחתונה, יש שם מין קבוצתי עם בעל חיים. בני נוער, אוקיי, מי קורא מעריב לנוער? לא ילדים בני 17. 11? 10? 9? לא יודע. אתם עושים מנוי לילדים שלכם למעריב לנוער, אתם לא בטוח יודעים מה אתם מכניסים הביתה. תוכנות מסרים ורשתות חברתיות, אני גרוע בנתונים מספריים, אבל אני חושב שרוב התקשורת היום של בני הנוער מתבצעת בתוך הרשתות האלה. יש פה אסופה של מה שלא תרצו, פייסבוק, שוקס, מקושרים, וואטסאפ, קיק, אינסטגרם, יש עוד. תשאלו איך זה קשור למרחבים פורנוגרפיים, כי זה לאו דווקא רע רשתות חברתיות, אנחנו לא נדבר עכשיו על יתרונות וחסרונות, אבל איך זה קשור למרחבים פורנוגרפיים? אז בואו נדבר למשל על סקסטינג. סקסטינג זה הודעות טקסט עם תכנים מיניים או תמונות שנשלחים בכל אחד מהאמצעים האלה, אם זה קבוצות וואטסאפ, אם זה פייסבוק, אם זה כל דבר שהוא. ותראו קצת את הנתונים מארצות הברית מלפני כמה שנים, סביר להניח שזה כבר יותר, כי אנחנו רואים שהשינוי, בגלל שהטכנולוגיה מתפתחת מאוד מהר, השינויים הם מאוד מאוד קיצוניים. 53% מהבנות ו-47% מהבנים שלחו הודעות, 11% מהבנות שלחו תמונות עירום, ו-48 קיבלו הודעות. זה אומר שאין כמעט ילד, ילדה, נער, נערה, שלא שולחים או מקבלים הודעות כאלו באחד מהאמצעים האלו. זה גם מתכתב אחר כך עם פגיעה, אולי לימור קצת תזכיר את זה. אם אנחנו מצלמים, זאת אומרת, אם אני מקבל תמונה, נגיד שמישהו שלח לי מיוזמתו, ואני מעביר את התמונה לאנשים אחרים, יש פה כבר פגיעה מינית. לימור, תזכיר את זה, נכון? אז אני אדלג. טוב. נכנסים לאינטרנט. אינטרנט יש אצל כולם, דף ראשי של מה זה, מאקו. תסתכלו מה יש, סתם זה יום ספורט, כאילו באופן מקרי פתחתי יום אחד ועשיתי צילום מסך,
רוב התמונות של הכתבות הן מערבות גוף, חלקן מערבות גוף עירום. תראו גם את התכנים. לא רואה כל כך פה, אבל אני מזמין נערות ליווי, אומנות או אירוטיקה וכו' וכו'. זה דף במאקו, פורטל, שאני לא חושב שיש ילד או ילדה או נער או נערה שלא נכנסים אליו כדי להיכנס, לא יודע מה, לאפליקציה של הכוכב הבא וכו'. מסרים שעוברים אלינו דרך פרסומות מהמדיה, אז פה דוגמה אחת לחברת אופנה, הפרסומת כביכול נורא אסתטית, דוגמנים מאוד יפים, הדוגמנית יפה וכו' וכו', אבל אם נסתכל על מה המסר שעובר לנו שם, אז יש פה מין קבוצתי במקרה הטוב, במקרה הרע זה אולי מרמס על מין בכוח, הוא מחזיק לה את הידיים, אנשים מסתכלים מהצד, אבל זה לא פרסומת אחת, הם חשופים לזה במהלך כל היום. אם נדבר על, ככה יש פה למטה את הפרסומת המאוד בוטה, בוא תבדוק כמה קר לה, פרסומת למזגן, אגדיר מוכר בשר עם תמונות של בשר, בצד שמאל יש תמונה מקטלוג של TNT, שזה תמונה עוד יחסית בסדר, יש שם בחור שספק משתין ברחוב, ספק מעונן ברחוב, אבל יש להם תמונות הרבה יותר גרועות של מדמות מין אורלי וכולי, שוב, לא הכנסתי אותם פה. ולמעלה בצד שמאל אנחנו רואים מתוך תוכנית טלוויזיה שהייתה מאוד פופולרית אצל בני נוער שנקראת לילה בכיף, ולשלוש נשים האלו יש כינוי, קוראים להם הבכיפיות, והן עושות בכיף לגברים באולפן, בזה שהן נכנסות אחת לכמה זמן לאולפן בבגדים מינימליסטיים. אם אנחנו נדבר אחרי זה על החפצה של נשים וכולי, אז אנחנו רואים את זה כאן נוכח. בצד ימין למעלה יש לנו טלנובלות שאולי זה לא בדיוק פורנוגרפי, אבל השפה של תשוקה ומיניות ובגידות ומשולשים רומנטית, זה שפה שהיום ילדים ביסודי, בעיקר ילדות ביסודי, מדברות. הן מדברות ככה, הן מדברות על תשוקה, הן מדברות על בגידות, הן מדברות על רומנים. באמת, אם אנחנו מדברים על כמה הגיל של החשיפה ושל ההתנסויות יורד, זה גם מושפע מהדבר הזה. עוד כמה תמונות, קצת יותר בוטות. טוב. עברתי על זה מהר, מרוב הלחץ. זה היה לספר סיפורים. טוב. השלב האחרון, אבל בסדר, הוא הכי חשוב, פה אני יכול להתמקד. זה השלכות של השיח הזה, השיח הפורנוגרפי, המרחבים הפורנוגרפיים, שהדגמתי חלק מהם, אפשר להדגים עוד, זאת אומרת, יש המון, אני חושב שאין לזה סוף, לכמה זה מחלחל אלינו בכל מקום, אבל בואו נדבר קצת על ההשלכות. דווקא טוב שעכשיו אני רגוע. יש לי... אז אחת ההשלכות העיקריות, מה שקייזר, קורא לו סקסואליזציה מוקדמת. סקסואליזציה מוקדמת זה בדיוק מה שדיברתי, שהציר הזה, המעבר בין מיניות בוגרת למיניות, בין מיניות בוגרת שהיא אירוטית, למיניות ילדית שהיא בעיקרה חושנית או למידתית, מחקרית, הציר הזה הולך ויורד, ומה אנחנו בעצם, איך אנחנו מגדירים את זה? אנחנו מדברים על רמת ידע והתנהגות מיניים שאינם מותאמים לקבוצת הגיל ולשלב ההתפתחותי. בעצם אנחנו נראה התנהגויות מיניות שלא מתאימות לשלב ההתפתחותי האוניברסלי. אנחנו נראה שהציר הפסיכוביולוגי לא מתאים לציר של ההתנהגות. אנחנו נראה תחושת ערך עצמי שנובעת בעיקר מהופעה חיצונית, אם תרצו הדיון הארוך, כולל בבתי המשפט, על המונח כוסית, האם זה כללה, האם זה לא כללה, האם זה בסדר, האם זה לא בסדר. אז תחושת ערך נובעת מהופעה חיצונית או מהתנהגות מינית שעולים על מאפיינים אחרים, על האישיות של הילד או הילדה, על התכונות שלו, על הכישרונות שלו. ואנחנו מדברים על החפצה או אובייקטיביזציה מינית של ילדים, אני תכף אתן כמה דוגמאות. מה נראה? מה נפגוש בפועל? מה אנחנו נראה היום אצל ילדים וילדות? אנחנו נראה משחקים מיניים, קודם כל משחקים מיניים זה דבר טבעי. זה דבר טבעי, זה דבר בריא, זה חלק מהלמידה. כמובן שמשחקים שחורגים צריכים לקבל גבול ברור כדי להתאזן, אבל סקרנות מינית ומשחקים מיניים הם דברים טבעיים והם חלק מההתפתחות. מה שכן, אנחנו נראה היום משחקים מיניים הרבה יותר פולשניים,
אנחנו נראה ירידה בגיל ההתנסויות המיניות ובאופי שלהן, יהיו הרבה התנסויות קבוצתיות, יהיה מעבר מהיר למין שמערב חדירות ולא מין שמערב מגע יותר התמזמזויות במילה ככה, מחפש מילה. אנחנו נראה הרבה יותר התנהגות פתיינית, גם של הבנים וגם של הבנות. מספיק להסתכל על תמונות בפייסבוק. אני נכנסתי השבוע בשביל ההרצאה לכל מיני קבוצות בפייסבוק של ילדים ובני נוער, ולמרות שאני עוסק בתחום ומכיר, אני באמת מודה שחשכו עיניי. זה באמת הדיר שינה. אחר כך נראה כמה דוגמאות, אבל היו הרבה דוגמאות שלא העליתי, כי הן היו נראות לי קצת, באמת קצת קיצוניות. אנחנו נראה שהילדים והילדות מפנימים מסרים סקסיסטיים לגבי עצמם, תפקידי מגדר. מצד אחד יש לנו תזוזה כביכול, הגבר החדש ושוויון בין המינים ופמיניזם וכו'. מצד שני אנחנו כן רואים נוקשות של תפקידי מגדר במה זה גבר, מה זה אישה ומה מצופה מהגבר ומה מצופה מהאישה, בעיקר בתחומים המיניים. אנחנו נראה הרבה חשיפה עצמית, שתכף אני אתן דוגמאות. ואנחנו נראה גם לבוש מיני או מותאם לגיל בוגר יותר. שוב, תראו היום נערה בת 11 ואישה בת 45, לפעמים לובשות אותה חברת אופנה, אותו מודל, משהו ככה, משהו מתשתש לנו, משהו מתבלבל לנו. בוק לבת מצווה, בת מצווש. בואו ניתן דוגמאות לסקסואליזציה המוקדמת. עשו מחקר בארצות הברית אצל ילדות בנות 6-9, שזה גילאים מאוד מאוד צעירים, הביאו להם שתי בובות קרטון, האחת לבושה באופן סקסי, והאחת לבושה לא באופן סקסי, אבל מגניב. זאת אומרת, הם התעקשו שהיא לא תראה חנונית, אלא כן תראה מגניבה, לפחות בעיניי נראית מגניבה, ושאלו את הילדות, איזו בובה הכי דומה לך, איזו בובה היית רוצה להידמות, מי מבין השתיים תהיה יותר פופולרית בבית הספר, ועם איזו בובה היית רוצה לשחק. אתם כבר יודעים מה התשובה שלי. בכל הפרמטרים, הבנות בחרו בבובה הסקסית בתדירות הגבוהה יותר, כמעט 70% דיברו על זה שהן היו רוצות להיראות כמו הבובה הסקסית, ומעל 70% דיברו על זה שהיא הרבה יותר פופולרית. אנחנו מדברים על ילדות בגיל 6-9. אני חושב שביחס לברציות שהראיתי מקודם, הבובה השמאלית צנועה. אוקיי, זה כדי להסביר את היחסיות שבדבר. חשיפה עצמית, אני צנזרתי את הפנים של הנערה הזאת, למרות שהתמונות שלה מופיעות באינטרנט, אז כביכול לא הייתי חייב, אבל אני הרגשתי איזשהו צורך. אתם לא רואים, אבל היא מאופרת די בכבדות, היא חצי לבושה, שפתיים משורבבות, מבט פתייני, את זה אתם לא רואים, באחת התמונות כובע של שוטר, שוטרת, משהו שנותן מיד קונוטציה למופעי חשפנות למיניהם. התמונה הזאת, התמונות האלה עוד צנועות. שוב, אני הסתובבתי בשבוע האחרון בפייסבוק, חשכו עיניי. אנחנו מדברים, יש מחקר שמדבר על זה, למה? למה יש את החשיפה העצמית הזאת בכלל ברשת אצל ילדים ובני נוער? ברח לי שנייה השם, אולי זה יחזור לי. ואותה חוקרת מדברת על זה שהחשיפה העצמית יכול להיות לה מאפיינים חיוביים. היא מתייחסת לזה קצת בתור המושג של קוד, של זולת עצמי. והיא אומרת שאם אני נגיד מלא בלוג או כותב איזשהו משהו ומגיבים אליי, זה יכול כן לאפשר איזשהו מבט אמפתי לחוויה שלי, וכן מאפשר לי תחושת שייכות, הכרה בחוויה שלי, הכרה ברגשות שלי, שזה כביכול הדבר החיובי שיש בחשיפה עצמית, אבל מה שהיא אומרת, שרוב החשיפה העצמית של ילדים ובני נוער מתבטא היום בדברים האלה שאנחנו רואים. ואז זה לא עושה את האפקט החיובי הזה, אלא להפך, זה אפקט של מירורינג שלילי. בעצם זה פסודו מירורינג, כי הם מקבלים מבט שמתפעל מהצורה החיצונית שלהם, מהחזה, מהמראה, מהבגדים, בלי להתייחס למהות הנפשית. זה מגדיל את הזיוף של של הסלף, ובעצם היא מדברת על זה שיש לזה השפעה מאוד לא טובה על הבנייה של הזהות העצמי והדימוי העצמי. גם אם התגובות
יהיו כביכול חיוביות, נגיד, יכתבו לנערה הזאת, בואו נראה למשל, אגב זה מפייסבוק, מקבוצה שחברים בה 30,000 בני נוער, הם מעלים תמונות שלהם, וכל אחד מעלה את הסולם שאיתו הוא רוצה שידרגו אותו, היה זה כתבה השבוע בטלוויזיה, מי שראה, אז בואו תסתכלו איזה ביקורת, נגיד, זה מישהו או מישהי כתבה, זה מדורג מ-1 עד 10, אז מי עצר אותך? זה אומר כאילו, את לא שווה, תזגזגי מכאן, נו, מה, את רצינית, איכס מגילה, משתפרת, נחמדה, יפה, וואו, את אמיתית, אונס, ולרב עכשיו מתחתנים. המעבר מאונס לרב עכשיו מתחתנים, קודם כל, אני לא יודע להסביר אותו, לא יודע להבין אותו, איך, כאילו, מה קורה שם בדרך, אבל... גם אם יש נערה או נער שחושפים את עצמם ומקבלים בעיקר את... קודם כל, אני לא יודע איך הם מרגישים שהם מקבלים את האונס, אונס, אונס, נגיד כתגובה, אבל גם אם הם מקבלים את העטיפה, התקוסית וכו', מה שהחוקרת הזאת אומרת, שזה לא באמת מעלה את הדימוי העצמי, כי שוב, זה פסודו מירורינג, וזה בעצם מעלה את הזיוף של הסלף. מקווה שהייתי ברור, שמישהו יסמן לי. הייתי ברור, הייתי ברור. אני רוצה לתת דוגמה שקצת תפתיע אתכם, זה מתוך עיתון לייפסטייל חרדי, אני לא זוכר את השם שלו, ביקרתי במרכז לטיפול בפגיעות מיניות בבני ברק, ראיתי את העיתון הזה, מאוד עניין אותי ככה קצת להציץ, דפדפתי, הייתה שם כתבת אופנה על בגדי ילדים, מוצגת פה ילדה, נכון שמבחינת ההלכה או מבחינת החוקים, של ההלכה היא מחוסה, אבל בואו נראה את התנוחה שלה, בואו נראה את זה שהילדה מאופרת, אני לא יודע אם אתם רואים, בואו נראה את התסרוקת שלה, את הקונטקסט שבתוכו היא, אתם רואים רק תמונה אחת, אבל זה קטלוג שהיה, גם קראו לו בגדים רומנטיים, בגדים רומנטיים לילדות בנות 7, בנות 8, שוב, יכול להיות שאין פה בוטות, אבל יש פה מסרים של לוליטה, אוקיי? אולי זאת המילה שחיפשתי. אתר שהוא כמו של פייסבוק, אני כן אגיד גילוי נאות שאמרו לי שהוא נסגר, אבל זה לא משנה, אז יש אחד אחר. אתר שהוא כמו של פייסבוק, רק מוגדר לילדים ונוער, מגיל, זה מוגדר, כתוב שם, כתוב להם מגיל אפס. בואו תראו מה אתה צריך למלא בכרטיס שלך, קודם כל אם אתה מעשן או לא. הדבר השני שאתה צריך למלא זה מה הנטייה המינית שלך, רוב הילדים שם עוד לא יודעים מה זה נטייה מינית. ושימו לב מה עוד אתה צריך לסמן, מה המצב שלך. פנוי, לא פנוי ומשתרלל מהצד. אני תמיד מספר שאני פוחד שיום אחד ה-FBI יפשטו עליי, כי יש לי כל מיני חומרים במחשב, אבל לצורך, אגב, שוב, השקף הזה הוא די מזמן, ואמרו לי שהאתר נסגר, אבל לא משנה, עשיתי חיפוש באתר הזה. קודם כל יכולתי להיכנס בלי סיסמה, בלי כלום. חוץ ממני היו שם עוד מבוגרים, שאני מניח שלא היו שם לצורכי מחקר. אני עשיתי מחקר ילדות מגיל 1, כתבתי 1 עד 12, שמגדירות את עצמן כמשתרללות מהצד, ויצא לי כמה עשרות. אני תמיד אומר שאני לא בטוח שהן מבינות מה זה, הן לא מבינות מה זה אומר, הן לא מבינות מה זה מזמין, אבל הן מסמנות את זה. דיברנו על הסקסואליזציה המוקדמת, גם של הילדים עצמם, ההחפצה המינית, החשיפה העצמית, גם איך הסביבה מתייחסת, אם זה בקטלוגים שהראיתי כדוגמה. שוב, אני תמיד אומר למה לצלם ככה ילדים ולא עם קרמבו מרוח על האף. כאילו ככה צריך לצלם ילדים, עם ארטיק, עם קרמבו, עם כדור, עם חישוקים. רבע שעה, וואו. אז דיברנו על איך אנחנו מתייחסים אליהם ואיך הם מתייחסים אל עצמם בתוך המושג הזה שנקרא סקסואליזציה מוקדמת. הדבר, ההשפעה הנוספת שאנחנו רואים אותה מאוד מאוד חזק, זה בעצם גיבוש תפיסה ועמדות בתחום המיני חברתי בכלל. אנחנו מדברים על דימוי גוף. שוב, סליחה על הדוגמאות, אבל אנחנו רואים למשל... בנות מאוד צעירות שמגלחות את, את השיער סביב האיברים האינטימיים, והם, יש כמה אמהות שבאו ואמרו לי,
הן לא מאמינות שאנחנו לא עושות את זה, או שפעם זה היה אחרת. זאת אומרת, זה ברור להם שמראש הגוף חייב להיות חלק. יש על זה גם מחקר שדיברת על זה, השפעה ישירה של הפורנו. הן לא רואות את זה במקום אחר, הן לא רואות את זה בבית, הן לא רואות את זה, זאת אומרת, לא מעבירים שיעור על איזה אזורים צריך... סליחה? הן לא אמורות לראות בגיל הזה, כן. כל הנושא של דימוי גוף, אנחנו רואים שזה הופך להיות משהו מאוד מאוד מורכב, זה הרצאה שלמה, לא ניכנס לזה עכשיו. אינטימיות ומיניות, האם יש קשר בין אינטימיות למיניות? אני תכף אראה לכם שקף שמראה מה הם חושבים על זה, אז אני לא ארחיב פה. מה זה גבריות, מה זה נשיות, מה מצופה ממני בתור אישה, מה מצופה ממני בתור גבר, בתוך הנושא של התפקוד המיני. נלי שטיין מדברת על זה שיש תזוזה מסוימת בתפיסות של הנערים והנערות, את המיניות ואת הזוגיות, אבל היא אומרת שבכל זאת יש מקומות שזה עדיין נשאר קצת נוקשה, או היא קוראת לזה סטנדרט כפול חדש, שמדבר על זה שמצד אחד עדיין הנערות צריכות להיות אלה שהן שומרות הסף, אבל מצד שני כן מצופה מהן להיות מומחיות, וכן מצופה מהן להיות טובות, אוקיי? ככה, לימור תרחיב על זה גם, נכון? קצת. יש לי... כן. קשר בין כאב להנאה, אירוטיזציה של יחסי כוח, אנחנו קוראים לזה. בדף שפולה הזכירה אותו, קראתי ככה מהר עכשיו את הנתון, ש-88% מהסצנות בתוך סרטי הפורנו מערבים כוח, השפלה, אלימות. זה עושה קישור בין מיניות. לבין כוח, בין מיניות לבין השפלה. אגב, זה קישור שמאוד קל לעשות אותו, כי הוא יושב במוח באותם אזורים. המיניות והתוקפנות והאגרסיביות וכו'. מידע מעוות לגבי פרקטיקות מיניות, או במונחים המקצועיים, מה זה מעגל התגובה המינית. אני לא יודע אם אתם מכירים את המושג או לא, אבל נדמה לי שמאסטר וג'ונסון תבעו אותו לראשונה, את מעגל התגובה המינית של הגבר ושל האישה, שהם אגב לא חופפים, זה יוצר חלק מהבעיות. הילדים לא יודעים את זה. מבחינתם, אישה או נערה מוכנה בכל רגע נתון לקיים יחסי מין, הגוף שלה לא צריך להתכונן לזה, וכל מיני תהליכים פיזיולוגיים שקורים בגוף, הם לא מכירים את הדברים האלה. מבחינתם, מה זה פרקטיקה מינית? לא יודעים. מה זה הסכמה, מה זה אמפתיה? שוב, הציטוט שבני נוער חשבו, לא מבינים אם יש נערה שמקיימת יחסי מין בצורה קבוצתית או סדרתית או בשרשרת, מה מזה מתוך הסכמה אמיתית, מה מזה לא מתוך הסכמה אמיתית, מה באמת אנשים רוצים, מה הם לא רוצים, כל הנושא הזה הולך ומשתנה. פרטיות. יושב אצלי נער בקליניקה ומדבר איתי על זה שיש להם קבוצה של 60 חבר'ה, ומדי פעם מישהו שולח תמונות או סרטונים פורנוגרפיים, קודם כל אף אחד לא אומר לו לא. גם אם יש מישהו שחושב שזה לא מתאים, ואני בעצם מתחיל לדבר איתו על זה, שזה מרחב ציבורי או מרחב פרטי. קבוצה בפייסבוק זה מרחב ציבורי, כי יש שם אנשים שאני לא יודע אם כשאני שולח מישהו אחר רוצה. עכשיו בואו נדבר על זה שאם אני, הנער הזה יושב ליד אבא שלו בנהיגה, ופתאום הוא מקבל את הסרטון הזה, זאת אומרת, זה יכול לתקוף אותך בכל מקום, בכל שלב, בכל מצב. מה קורה אם הטלפון שלי שנייה על השולחן ואמא או אח שלי הקטן מרימים אותו ובדיוק פותחים הודעה שיש בתוכה לינק לסרטון פורנוגרפי. הטשטוש הזה בין מה פרטי למה ציבורי זה אחד הדברים שאגב כשאנחנו עובדים בכיתות אני חושב שאנחנו לא מצליחים כל כך להסביר אותו. נכון? קשה. לא קל. אז בואו ניתן דוגמה מבית ספר מאוד טוב, ביישוב מאוד טוב זה במרכאות, כאילו נחשב בית ספר מאוד טוב, מיישוב מאוד טוב, בני נוער מכביכול השמנת של השמנת, מה הם חושבים על מין? אנחנו שואלים אותם בהפעלה הראשונה, מה אתם חושבים על מין? זה בקבוצה של לימור לפני שנה בערך, תשימו לב שקודם כל אין פה רגשות, אין פה שום דבר בעצם, חוץ מכל מיני מילים שאת חלקם אנחנו לא מכירים, שזה בעצם קטגוריות בתוך אתרי פורנו. יש פה את כל הקטגוריות בתוך אתרי, או לא יודע, את כל הקטגוריות, יש פה רשימה של קטגוריות בתוך אתרי פורנו, זה מין מבחינתם. תראו כמה עושר, לעומת שאנחנו שואלים אותם מה זה זוגיות, גם הדלות וגם מה כתוב שם, אין שם כלום.
לוויד זה דמות בפורנו, לימור אומרת, כי כנראה היא ביררה איתם. אבל בבית תדבר על זה בסוף היום, על, על ההבדל בין יחסי מין לבין פורנו, ואין פה כלום בזוגיות, אין פה הדדיות, אין פה גבוד, אין פה אינטימיות. כיתות ח' או ת'? ח' או ת'? אוקיי? דבר נוסף שאני רוצה להגיד, בהשלכות של המרחבים הפורנוגרפיים, אני בעצם כבר תקופה, כבר כמה שנים, לא רק אני, כל מי שעובד עם ילדים ובני נוער, עם התנהגויות מיניות פוגעות, יש לנו מין סלנג שלנו, שאנחנו קוראים לזה פי-פי, מגיעים אלינו ילדים, ואנחנו שואלים, מה קרה בדרך? למה הם פגעו? ואז אנחנו אומרים, אוקיי, הרבה מהם פשוט נפגעו מהפורנו. אני כבר במשך כמה שנים אומר שחשיפה לפורנוגרפיה זאת פגיעה מינית, בפני עצמה, לפחות בגילאים מסוימים, אולי לא בגיל 30, אבל בטח בכיתה א', או בכיתה ו', או בכיתה ח'. כשאנחנו מדברים על פגיעות מיניות רגע, אנחנו מגדירים, יש כל מיני דרך להמשיג פגיעות מיניות, אבל פינקלור ובראון דיברו על ארבע דינמיקות שמתרחשות בזמן פגיעה מינית. הם מדברים על סקסואליזציה טראומטית, שזה תהליך שבו המיניות של הילד מעוצבת באופן לא מתאים מבחינה התפתחותית, בדרך בין אישית לא פונקציונלית או דיספונקציונלית. אנחנו רואים שם פעילות מינית בעולם המבוגרים, תפיסה שאפשר... הלו? אני אצעק. תפיסה שאפשר... חזר. תפיסה שאפשר להשיג הכל בעזרת המיניות, וניסיונות לחזור שוב ושוב על הטראומה, השחזור של הטראומה. אנחנו מדברים על תהליך של בגידה, תחושה של בגידה שמתייחסת... לזה שהילד או הילדה מגלים שמישהו שהם היו תלויים בו או פגע בהם או נכשל בלהגן עליהם. תחושה שלא ניתן להאמין לאחרים, זה מוביל גם לפחד מאינטימיות וכו'. אנחנו מדברים על החלשה, מתייחס לתהליך בו הרצון של הילד, המאווים שלו ותחושת היעילות או המסוגלות העצמית שלו נפגעים שוב ושוב. תחושת חוסר אונים כרונית בעקבות החודרנות של הפגיעה. ואנחנו מדברים על סטיגמטיזציה, שזה קונוטציות שליליות שמתקשרות אל הילד או נדבקות אל הילד מסביב להתנסות שלו כקורבן, ובעצם מתחברות לדימוי העצמי שלו. מה שאני בא להגיד שהקריטריונים האלו שנורא ברורים לנו שמתרחשים בעקבות פגיעה מינית ממשית, מתרחשים גם בעקבות חשיפה לפורנו בגילאים מוקדמים. אנחנו ממש רואים את כל החלקים האלה, אנחנו רואים סקסואליזציה טראומטית, אנחנו רואים... בהסתכלות עומק ובשיח תחושה שהעולם של המבוגרים מפקיר אותי למקום כאוטי, אנחנו רואים החלשה, פגיעה בדימוי עצמי וכל הדברים האלה. אני לא ארחיב על זה, אבל אני בעצם בא ושם פה על השולחן משהו שאני חושב שהוא מאוד משמעותי, זה הקשר להתעללות בילדים. מה אנחנו נראה בעקבות הסקסואליזציה הטראומטית? אז טוני ג'ונסון ב-1996 הוציאה ספר, ובתוכו היא נותנת טיפולוגיה של ארבע קבוצות של ילדים. הקבוצה הראשונה זה חקירה מינית נורמלית, ואז יש שלוש קבוצות שזה הולך ומסלים, זאת הקבוצה השנייה שלה. אני כן אגיד שכשהיא כתבה את הספר, החשיפה למרחבים הפורנוגרפיים הייתה אז מאוד מאוד מינימלית, והיא מתייחסת כאן, לאו דווקא חשיפה לפורנו, אלא חשיפה לאווירה מינית בבית וכולי, והיא קוראת לזה ילדים תגובתיים. בעצם היא אומרת שילדים עם התנהגות תגובתית למה שהם נחשפו. היום אני בא ואומר שזה בעקבות החשיפה למרחבים הפורנוגרפיים, אנחנו רואים יותר ויותר ויותר ילדים מהקבוצה הזאת, ילדים תגובתיים. מה נראה? איך זה מתבטא? אז אנחנו רואים שבעצם הילדים מתקשים לתרגם את החשיפה למיניות באופן אינטגרטיבי ועם משמעות מותאמת לגיל שלהם ולהתפתחות שלהם. אנחנו רואים שהגירוי המיני מציף את המבנה החושי של הילד, הוא מוצף בתשוקות ובמאווים בוגרים ואירוטיים. אם תרצו, שוב, זה הירידה בשקף ההוא עם שני הצירים, זה הירידה מהמיניות האירוטית שאמורה להגיע בשלב מסוים שמקדימה את זמנה. המיקוד במיניות יוצא מאיזון בהשוואה לבני גילם, אנחנו נראה עיסוק מוגבר במיניות, הצפה מינית, עיסוק אובססיבי וכולי. אנחנו נראה התנהגויות מיניות שממחישות את הבלבול, את הכעס, את הבושה ואת החרדה שלהם בנוגע למין.
אנחנו נראה התנהגות לפעמים מחוץ לשליטתו של הילד, הוא יעשה תנועות, הוא יגנח, ילד אחד מתכופף וילד אחר עומד מאחוריו ועושה תנועות של משגל. אנחנו רואים, מי שעובד פה במרחבים של ילדים, זה כל הזמן נוכח, בבתי ספר, בהפסקות וכולי. אנחנו נראה תנועות מגונות, אנחנו נראה ביטויים מגונים וכולי. טוב, שאר הדברים לי כרגע הם פחות חשובים. לעתים הם לא מבינים את הזכויות שלהם ואת הזכויות של הזולת לפרטיות. שוב, זה החלחול הזה והטשטוש בין כל החלקים. אז שוב אני אגיד, שטוני כתבה את זה, היינו במקום אחר. והיא התייחסה בעיקר לילדים שלמשל נחשפו למיניות בבית, או נחשפו באמת לפורנוגרפיה קשה בבית וכו'. היום אנחנו רואים שילדים שנחשפים לפורנוגרפיה מגיל צעיר, ולימור תדבר על הגילאים, זה מגיע לשם. אני תמיד אומר, אם ילד בכיתה א' מתחיל לחשף לפורנוגרפיה, בסוף זה מתפוצץ. זה לא יכול להגיע למקום אחר, כי הם לא יודעים להכיל את זה. זה גיל שחצ'קון הם לא יודעים להכיל, אז איך הם יכילו את הדבר הזה? אין להם. כן, אני אומר, כאילו, בגיל ההתבגרות היה לי חצ'קון, התעלפתי. היום באתי, יצאתי בבוקר שני חצ'קונים. בסדר, לימור הרגיע אותי בדרך, עשתה לי. טוב, כמה זמן יש לי? 2 דקות. וואו. רצתי ולא הספקתי. 5 דקות, קיבלתי הערכה. טוב. אני כן רוצה לדבר על זה שהפורנוגרפיה מספקת היום מענה לצרכים רגשיים. אנחנו מדברים על זה, אני ארוץ על זה מאוד מהר. הזהות הגברית מתפתחת מתוך תביעה לפרידה ממה שנשי. אם אני אשאל אתכם מה זה גבריות ומה זה נשיות, אין לכם דרך להגדיר חוץ מי. זה הפוך אחד מהשני. בבנייה של הזהות הגברית, הנער נדרש לעשות פרגמנטציה ופיצול של העצמי מהחלקים הנשיים שלו, מהחלקים שמזדהים עם האמא, אם תרצו. התיאוריות הפמיניסטיות קוראות לאומרות שהזהות הגברית בכלל מתבססת על acting out של אבל. בעצם אם אני נפרד מהחלקים הנשיים שלי, יש איזשהו תהליך של אבל, acting out. אם תרצו, פה מתחילים ביטויים של כעס, כלפי חלקים רכים, כלפי נשיות. אם תרצו, על זה יושבת הומופוביה, שכביכול מייצגת את החלקים הנשיים והרכים. ובגלל זה אצל נערים יש הרבה הומופוביה, כולל כללות וכו'. הומו זה הכללה הכי נפוצה, נכון? מי שעובד עם ילדים. נערים נחשפים למערכת סנקציות וחיזוקים שמלמד אותם להתכחש לכאב שלהם. זה משליך כמובן על היכולת להרגיש את הכאב של האחר, כי אם אני לא מחובר לרגשות שלי, אני לא מחובר לרגשות של אחרים. קיים כל הזמן איום מתמיד באי התאמה של הגבריות שלהם. זאת אומרת, כל הזמן הגבריות שלהם נבחנת. אגב, בשונה קצת מבנות שהזהות שלהם נבנית קצת אחרת, לא נרחיב פה עכשיו, אני כן מתמקד בנערים. כל התנהגות נון-קונפורמיסטית מגדרית של נער זוכה מיד או של ילד, נערים זה בכלל, אבל זוכה מיד לסנקציות מאוד שליליות. מספיק שאם אני אגיד ככה, הילדות של החברים שלי הם כולם בנות 4 ותמיד הן משחקות, ואני בא ומאתגר אותם. אני, התפקיד שלי זה לעשות את החינוך המיני בחבורה, והן נגיד שמות לק, ואני אומר להם, תשימו לי גם, עכשיו אני משתעשע, אתם כמו שאתם רואים, אני לא בא עם לק, אבל אני אומר להם, תשימו לי גם לק, הן לא מוכנות, הן לדעות בנות 4, הן עומדות מולי ואומרות, מה פתאום? אין כזה דבר, זה לא יקרה. ואני אומר להם, מה, אני גם רוצה לשחק איתכם בפיות, מה פתאום? אתה יכול להיות האביר. לא רוצה להיות האביר. יותר מדי אחריות. אני רוצה שיצילו אותי קצת, הן לא מבינות מה אני אומר, אבל בסדר. החברה תומכת בביטוי רגשי של נערות, נערות נוגעות אחת בשנייה, נערות מדברות על רגשות, נערים הרבה פחות, משאיר אותם במקום קצת יותר בודד. בעקבות זה הנער לומד להסתיר את הרגשות שלו ולהתחבא מאחורי תוקפנות או נסיגה. תוקפנות זה הטריקת דלת, נסיגה זה הקפוצ'ון והאוזניות. אוקיי, כדי להבין איך זה נראה ביום יום. אוקיי. הפחד מעוררות הומוסקסואלית אצל נערים ואצל ילדים, אצל נערים, מעורר מרחק, יוצר מרחק פיזי מהחברים, בניגוד לבנות שמאוד נוגעות אחת בשנייה, וזה גורם למרחק דווקא בשלב שהם צריכים המון, המון מגע והמון חום והמון פיזיות. המשימות ההתפתחותיות שלהם הן מאוד קשות בגיל הזה. עכשיו, לא רק שיש להם פחד ממגע עם נערים, יש להם גם פחד ממגע עם הדמויות המטפלות, עם האימהות, עם המורות, כי יש פחד מעוררות מינית שבגיל הזה מאוד מציפה. כתוצאה מזה הם פשוט מתחילים להתרחק. שוב, דווקא בגיל שהם צריכים המון מגע והמון חום והמון
ליטוף. למה הסברתי את כל זה? הסברתי את כל זה כי זה מסביר לנו בצורה מצוינת למה הפורנוגרפיה נכנסת שם כמענה לצרכים הרגשיים האלה בצורה מאוד מאוד חזקה. בפורנוגרפיה אני לא נכשל, בפורנוגרפיה אני מצליח, בפורנוגרפיה אני חווה תחושות גופניות, אני לא צריך להתמודד עם אינטימיות, אני לא צריך להתמודד עם רגשות, יש משהו קר, מנותק, פשוט, כביכול, אני כביכול תמיד יכול להצליח, כי זה בדמיון שלי ובפנטזיה שלי, וזה קצת מסביר לנו למה זה כל כך עונה על צורך רגשי מאוד משמעותי בהתפתחות המינית של הנערים. קצת רצתי על זה, מקווה שזה יהיה... מה עושים? בזה אני אסיים. מה עושים? בכל זאת קצת להוציא אתכם, אני יודע שגם אילה וגם דפנה וגם בבית ידברו על זה, אבל כן אנחנו רוצים להגיד את האג'נדה שלנו לגבי מה עושים. אז קודם כל אנחנו צריכים להיות בגישה פרואקטיבית, לא לחבות שריפות. אנחנו צריכים להתחיל לפעול, להקדים את זה מראש. לאחר את גיל החשיפה ולצמצם את כמות החשיפה, לא רק לפורנוגרפיה, אלא בכלל למרחבים פורנוגרפיים, כמו שהגדרתי אותם, אל תקנו ברציות, תקנו דברים אחרים וכולי. לאתר שימוש או חשיפה לא מותאמים ולטפל בהם מיד, לספק חלופות חברתיות ומשפחתיות, זה מעוגן במחקרים שככל שיש יותר פעילות משפחתית ותנועות נוער וחוגים וכולי וכולי, ככה ההשפעה, זאת אומרת זה מתאזן. אנחנו צריכים להוות מודל בריא גם ליחסים זוגיים וגם ליחסים בין מגדריים. אנחנו צריכים לעודד תקשורת רגשית ומגע אינטימי. שוב, כל דבר כזה צריך ללמוד איך עושים וכולי. אבל אנחנו צריכים לתת לגיטימציה לסקרנות המינית ולסקרנות הגופנית וכולי, אבל אנחנו צריכים לספק אלטרנטיבות וחלופות שיהיו מתאימים לשלב ההתפתחותי. אנחנו צריכים לתת מידע אמין, כי חסר להם. תמיד הרבה מבוגרים אומרים לי, הם יודעים יותר ממני, ואני אומר, לא, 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 לא. הם יודעים הרבה יותר ממך דברים מעוותים. אם נחזיר לשקף של הקטגוריות, אז אני אולי לא מכיר את השמות של הקטגוריות, אבל אני מקווה שאני יודע יותר מהם על אינטימיות, על זוגיות, על כבוד. והדבר העיקרי זה, כמו שפולה אמרה, זה כאן. אי אפשר להגיד, בואו נמחוק את הפורנוגרפיה. אבל אנחנו צריכים לתווך את המסרים האלו. כל הזמן להיות בשיח שאנחנו מתווכים את המסרים האלה למולם ומייצרים איתם כל הזמן דיאלוג על זה. זהו? טוב. תודה רבה.